כולם, מבחינת סדרי המנהל של הפקולטה, אז הדיקן היה אמור לשאת דברים, אבל הוא נאלץ לבלות בפריז, ולכן אני החליף אותו, אבל אני לא זר לכתב העת. אני החלפתי את אסף לחובסקי בתור העורך האחראי על כתב העת משפט, חברה ותרבות. ואני באמת שמח מאוד שאנחנו יכולים לארח את כולכם כאן היום בקצת אתנחתא מכל מה שקורה מסביבנו, ולעסוק גם בימים אלה קצת בעניינים שהם אומנם ממוקדים בחומרי, אבל אולי בכל זאת עוסקים ברוח. החזון של כתב העת משפט, חברה ותרבות, בשונה אולי מכתבי עת אחרים שיש בפקולטה, הוא לאו דווקא להזמין חוקרים וחוקרות לכתוב על מה שמעניין אותם באותו רגע ומה שמופיע באג'נדת המחקר שלהם, אלא אולי ליזום עיסוק משותף וחשיבה משותפת על סוגיות רוחביות, בין מהצד התיאורטי, לפעמים גם מהצד הקצת יותר מעשי, ולהזמין קבוצה נבחרת של חוקרות וחוקרים ש... אולי אלמלא ההזדמנות הזו לא היו מגיעים לעסוק בנושא הזה, לכתוב ולתרום ולחשוב בצורה משותפת ולייצר אולי תוצר שהשלם בו עולה על כל אחד מהחלקים שלו. ואני מודה שאני לא יכול לחשוב על דוגמה מובהקת יותר להגשמת החזון הזה מהכרך שיש לנו היום. ואני כמובן לא יכול לחשוב על צוות אורחות יותר מוצלחות להביא לתוצר הזה מאשר ליאורה וענת. אני מאוד מודה לכן על ההישג הזה, ואין לי ספק שהיום אנחנו עוד, למי שעוד לא קרא, עוד יזכה לראות על מה אנחנו מדברים. אני יודע שעלו לי כמה מחשבות ואני אנצל את זה כדי לשאול, אז אני קראתי את המבוא בין השאר, ואחד המשפטים הראשונים זה שהתברר כאשר חוקרות וחוקרי המשפט חושבים על החומרי, פסיק, השיחה קולחת. אני מניח זאת הייתה בדיחה, או ציניות, כן? זאת אומרת, אם אני אחליף חוקרי וחוקרות המשפט בעורכי דין, זה נראה כאילו, מה זאת אומרת? ברור שזה נכון. לא נתחשבן עכשיו גם על כל מיני אמירות בדברי הפתיחה של ענת, על אם תאגידים זה כן חושבים עליהם במנותק מאנשים או לא חושבים עליהם במנותק מאנשים. ואני מודה שמה שהיה לי קצת חסר פה, כשאני קראתי חלק מהמאמרים כאן, ישר אמרתי דברים מהעולם שלי, ביטקוין, רשת מבוזרת, יש לנו, בשביל מה אנחנו צריכים יותר מוסדות, יש לנו טכנולוגיה שתבוא ותחליף את זה. ובזה הסתיימה אולי ההתייחסות המהותית שלי למה שמופיע כאן. אין לי ספק שאנחנו נשמע ונשכיל בהמשך הערב. במסגרת תפקידי זה השלב של התודות, אז מעבר לליאורה וענת, אני כמובן מודה לאסף, קודמי בתפקיד, שהשכיל לבחור את הנושא ולהטיל את המשימה על ליאורה וענת. כמובן על האורחות שכבר הזכרנו, על אורחי המשנה, פה אני מצליח את המשקפיים, נתן, אביגיל ועומר, על כל האורחים, לכל האורחים ולכל הכותבים. ואי אפשר לסיים, אם אנחנו כבר מדברים על החומרי, בלי כל מי שמכיר את תהליך ההפקה של הכרך הזה יודע ששום דבר לא היה קורה בלעדיה שהיא נירית. שאני רואה שכמו תמיד מקפידה לא להגיע לאירוע הזה בסוף ההפקה. וכמובן תודות למשרד ארדינסט על התמיכה שלהם בכתב העת. אנחנו תמיד בתור פקולטה שמכשירה גם חוקרים אבל גם אנשים שילכו והתעסקו בעולם המעשה והמשפט, אנחנו תמיד שמחים על שיתופי פעולה עם משרדים, בוודאי עם משרדים מובילים כמו משרד ארדינסט. שיהיה לנו המשך ערב או אחרי צהריים נעימים. תודה רבה.